שלום, הנושא היום זה אופן הכתיבה והכוונה לשמה. אז ככה, כאשר התורה מצווה אותנו וכתבתם או וכתב, אז יש לנו פעולה ספציפית שאנחנו צריכים לבצע, שנקראת כתיבה. לא כל פעולה שיוצרת אות נקראת כתיבה במובן ההלכתי המלא. לדוגמה, אם אני מטפטף טיפות דיו בצורת אות, זה לא כתיבה. אם אני טובל חותמת בדיו ומחתים אות, זה לא נקרא כתיבה. ההגדרה ההלכתית של כתיבה זה אם אני מורח דיו בצורה אופקית. בסדר? אם אות, מי קבע את הכללים האלה כאילו? מה? מי קבע את זה שלטפטף דיו לא נחשב כתיבה? הגמרא, אה, כאילו מסברה. כן, הבנתי. חקיקה, לדוגמה, לא נקראת כתיבה. חוק תוחות, חק ירחות כן נקרא כתיבה, חק תוחות לא נקרא כתיבה. נדבר על זה בפרק על חק תוחות. בכל מקרה, אם יש לי חלק מאות שנוצרה שלא על ידי כתיבה, לא מועיל לעבור עליה בדיו, אלא צריך למחוק את האות שנוצרה שלא על ידי כתיבה, וליצור אותה רק על ידי כתיבה. בסדר? כן, הרב. אוקיי. עכשיו, מלבד הגדר של כתיבה, יש גם גדר דרך כתיבה. זאת אומרת, אני יכול בתור ימני למרוח דיו בצורה אופקית ביד שמאל. אז יהיה פה יד מעשה כתיבה שמאל. ביד שמאל. זה יהיה מעשה כתיבה, כי לא טפטפתי, לא פקקתי, כן? כתבתי על ידי מריחת דיו, אבל כיוון שעשיתי את זה בשינוי, דהיינו ביד שמאל במקום ביד ימין, זה לא נקרא דרך כתיבה, ולכן זה לא ייחשב כתיבה מהסיבה הזאת. לא בגלל שזה שזה לא מקביל כתיבה, להלכות שבת, הרב, כמו בהלכות שבת, במלאכת כותב. לא בהכרח, כי כשבן אדם כותב ביד שמאל, הוא עדיין עושה מלאכה. כן, כאילו איסור דה רבנן. לא בטוח, לא בטוח, אוקיי? עכשיו, אם בן אדם ימני כותב ביד שמאל, או ששמאלי כותב ביד ימין, או שבן אדם מחזיק את הקולמוס בפה וכותב, זה לא נקרא דרך כתיבה, ולכן זה יהיה פסול. מי ששולט בשתי הידיים, לכתחילה יכתוב ביד ימין, אבל אם הוא כותב ביד שמאל, זה יהיה כשר. מי שכותב ביד ימין, ושאר מלאכתו עושה בשמאל, יש דעת יחיד שאומרת שהוא לא יהיה סופר, אבל זה נדחה ולא נתקבלה הדעה הזאת. אלא דרך כתיבה נקבע על ידי היד שבה אתה כותב. לא משנה מה אני עושה ביד שמאל, אלא משנה באיזה יד אני כותב. בסדר? כמו בתפילין. אם הוא כותב ביד ימין ועושים מלאכתו ביד שמאל, אז מניח ביד שמאל. לא, בתפילין זה משיקול אחר. בתפילין זה צריך להיות יד כהה. אז השאלה שם הרבה יותר רלוונטית. כי אם הוא כותב ביד אחת ועושה את כל המלאכות האחרות ביד אחרת, עדיין כן. ספק, זה מעורר ספק לגבי מה היד הדומיננטית. אבל לגבי כתיבה לא משנה לנו מה היד הדומיננטית. בכתיבה משנה לנו רק באיזה יד הוא כותב. Mhm.
יש לנו הלכה נפרדת, שבתחילת הכתיבה קודם כל לכתוב אות אחד בצד, כדי לראות שהכול מסודר. אבל זה רק עצה טובה, זה לא חיוב של ממש. לא רק הכתיבה, אלא גם שאר הפעולות, כגון הפרדת נגיעות או תיוג, צריכים לכתחילה לעשות בדרך כתיבה, דהיינו ביד ימין. בדיעבד, אם הפרדת בצד שמאל, ביד שמאל, זה יהיה כשר, אלא אם כן אתה יודע איפה המקומות האלה, אז לכתחילה צריך ללכת ולגרד עוד פעם ביד ימין לרב חדמית. בסדר? כן. אבל למה זה לא יהיה פסול? כי רק כתיבה צריכה להיות בדרך. כן, זה הפרדה, הפרדה זה לא כתיבה. זה קצת כתיבה, ולכן לכתחילה צריך לעשות את זה. לכן אחד, כן. הרב, לגבי ההלכה שצריך לכתוב אות לפני הכתיבה. כן, זה לא ממש הלכה, זה סוג של... עצה טובה. כן. אפשר לכתוב את זה גם על קלף שנאבד לשם קדושה? אם הוא בד עם תנאי. כן. ואם לא, אז זה לא נחשב כאילו חלק מהכתיבה. ואז אי אפשר לכתוב עליו דברי חול, רק סתם ממש. עכשיו בעיקרון לכולם משנה. מה? בעיקרון תמיד עושים תנאי. בעיבוד הקלף. יש קלף ללא תנאי. יש אנשים שמבקשים קלף ללא תנאי. הכוונה קלף ללא תנאי זה יותר קדוש מהקלף עם התנאי. לא. זה יותר מצווה. לא. פשוט אין בזה תנאי. אז מי שזה חשוב לו, בסדר. אוקיי? אז למה מבקשים רק ללא תנאי? מבקשים את זה, אז זה בשיעור על עיבוד. בסדר? זה בגלל שיש להם איזשהו חשש, שברגע שאתה מאבד את זה על תנאי, אז אתה נכנס לסוגיה של בריירה, אבל זה לא נכון, זה פשוט טעות. אוקיי. אין לכתוב אם אינו יודע לקרוא. ויש מכשירים בדיעבד, אם כתב לכתחילה צריך לבטא את המילים בשעת הכתיבה, וזה משתי סיבות. אחת, כדי שלא יטעה, ואז זה הופך להיות סוג של עצה. והסיבה השנייה היא כדי שתחול קדושה על הכתיבת. זה כבר סיבה יותר בעלת טבע הלכתי, למרות שלא ברור על מה זה מבוסס. מי אומר שמבחינה הלכתית הקדושה חלה רק אם אני מבטא את המילים? זה לא מוסבר. אני מבין את הסברה שהביטוי במילים מוסיף משהו, אבל שזה עולה לכדי הלכה, המקור לא ברור. אבל הוא כתוב, אז עושים את זה. הביטוי של המילים צריך להיות לפי הכתיב, ולא לפי הקריא. דהיינו, את המילה מזוזות, הראשון במזוזה, אני מבטא מזזות, לא מזוזות, כי אין את הוו הראשון. עכשיו שתקראו אתם במועדם, במקום אותם. כן. לא, כי זה גם אותם. אבל בלי וו הרב. נכון, אבל זה גם אותם, כי זה חולם חסר. כן, בדיעבד הוא יצא? עם מה? האותיות קשורות? אם הוא לא ביטל בפיו? כן. כן. עכשיו מה עושים באזכרות?
אז אלוקיכם, אז אתה עושה קוף, כן, אלוקיכם, ואז זה בסדר. מה אתה עושה בשם הוויה? אתה לא השם. מבטא את זה. אז יש כאלה שפשוט אומרים את ההוויה, אומרים את הביטוי הזה הוויה, ויש כאלה שפשוט אומרים השם, וזה מספיק. אוקיי. יש הלכה שדברי פורענות אומרים בלחש, לא אומרים אותם בקול, כמו שכשאתה קורא קריאת שמע, אז מיה וחרף השם בכם, אתה אומר בלחש, אז אותו דבר כאן. טוב. בספר תורה יש הלכה שצריך לכתוב דווקא מתוך הכתב. תפילין ומזוזות, אם שגורות בפיו, יכול לכתוב בעל פה. ספר תורה, בלי קשר לעובדה שזה שגור בפיך. יכול להיות שאתה יודע את התורה בעל פה כמו תפילין ומזוזה, עדיין לכתחילה צריך לכתוב מתוך הכתב. הרב, נראה לי בגלל שלא כולם יודעים, אז לא רצו לעשות חילוק. לא, לא בגלל זה. אה, בגלל שספר תורה מלכתחילה תמיד כולם הועתקו מתוך הספר תורה שבעזרה, לכן הדרך כתיבה לספר תורה הוא ספציפית על ידי העתקה. אה. בתפילין ומזוזות, אם יודיע בעל פה ואם יודיע חצי תפילין פרשה, יכול... ומזוזות, אין עניין דווקא להעתיק, חוץ מזה שאתה צריך להיזהר לא לטעות. כן, אבל אם הוא יודע בעל פה, משל כמה פסוקים, יכול לכתוב אותם. בפירוש, גם את כל התפילין ומזוזות. אז לא צריך לדעת כל התפילין כדי לכתוב בעל פה. גם עם חלק, הוא יכול לכתוב אותו חלק. עכשיו, בספר תורה, שצריך לכתוב מתוך הכתב, גם אם הוא לא כותב בעצמו מתוך הכתב, אלא בן אדם מקריא לו, או לדוגמה הקלטה, זה גם כן נקרא מתוך הכתב. מתוך הכתב, כן. אבל לכתחילה הוא צריך לבטא את המילים גם אם אחר מקריא. טוב, זה לגבי דרך כתיבה. לגבי הנושא של לשמה. אז כל המצוות שדורשות כתיבה, דורשות שהכתיבה הזאת תיעשה לשם אותה מצווה. זאת אומרת, אם אתה כותב מזוזות, אז אתה צריך לכתוב לשם קדושת מזוזה. תפילין, לשם קדושת תפילין, וכן הלאה. בסדר? אם הוא לא אמר לשם קדושת תפילין לפני הכתיבה, אלא רק חשב את זה, זה מחלוקת. יש פוסלים. כן. יש מחשבים בדיעבד, אבל יש פוסלים. זאת אומרת שזה דבר בעל חשיבות עליונה. הרב, מה הטעם להוצאה בפה? זה מבוסס על גמרא, שאומר שכשמשה כתב את התורה, אז השם מקריא ומשה אומר וכותב. זאת אומרת שמשה חזר על המילים לפני שהוא כתב אותם. אז זה המקום. לא, אני שואל למה צריך להגיד לשם קדושת מזוזה? למה לא מספיק שאני חושב? כי באופן כללי דברים שבלב אינם דברים. הרב, אם יש... בן אדם מקדיש דבר למזבח, או זהו, צריך להגיד את זה, לא מספיק שהוא חושב את זה. כל הדברים שחייבים הצהרה, ההצהרה חייבת להיות בזה. הרב, אם יש הפסקה בין האמירה של לשם לבין כן. סליחה, אם אני עכשיו אומר את הלשם, ואז יש לי הפסקה. כן. האם יש צורך להגיד עוד פעם? לכתחילה כן, אבל אני לא חושב שהפסקה, רק היסח הדעת או כוונה הופכית מעלים חיוב להגיד אותו.
הבנתי, תודה. למעשה, ברגע שאתה אומר לשם קדושת ספר תורה, זה מועיל לכל הספר תורה, אפילו שזה נכתב בימים נפרדים. לכתחילה, כל פעם שאתה מתיישב לכתוב, צריך להגיד לשם קדושת ספר תורה. אבל אם אמרת לשם קדושת ספר תורה, לשם קדושת תפילין, זה מועיל לו לכל אותם תפילין, אפילו אם אתה עושה את זה על פני כמה ימים. המקרה אז היחידי שזה לא מועיל, זה אם אתה נמלכת שלא להמשיך, כן? אז התחלת לכתוב ספר תורה, ואז החלטת, די, אני מוסר את זה לסופר אחר, ולא מצאת סופר אחר, אז אתה ממשיך לכתוב את זה לבד. אם לא אמרת עוד פעם לשם קדושת ספר תורה, זה יהיה פסול. אז אין צורך כל כתיבה להגיד לפני. התחילה כן, אבל זה לא יפסול אם לא תעשה. גם הרב, אם הבנתי. הוא סיים את הספר תורה, וחשב שסיים הכל, אחר כך מסע איזית עוד. זה צריך עוד פעם להגיד לשם קדושת ספר תורה. כן, כן, זה נמלך. לעיכובה אני מדבר, לעיכובה. לעיכובה, כן, נמלך זה לעיכובה, כן. הרב, אם כתב שלא לשם קדושה, יכול לומר, לכתוב, כאילו לעבור על האותיות שוב לשם קדושה? לא יועיל. למה? כי מה שכתוב על הקלף הוא לא לשם קדושה? אם היה נפסק שכתב עליון מבטל כתב תחתון, אז זה היה מועיל. אבל הגמרא נשארה בספק אם כתב עליון מבטל כתב תחתון, ולכן אנחנו לא יכולים לסמוך על זה. טוב. מומלץ להוסיף לאמירה לשם קדושת תפילין או לשם קדושת מזוזה, גם בכל האזכרות שבו אני כותב לשם קדושת השם. למה זה טוב? למרות שזה שנוי במחלוקת, ויש כאלה שאומרים שזה לא מועיל אם לא קידשת, אבל מכיוון שבדיעבד, אם קידשת במחשבה, זה כשר. אז העובדה שאמרת בהתחלה, וכל האזכרות שבו, בביטוי בפה, מצטרפת למחשבה הזאת. זה כמו ספק ספקה. לא, זה לא כמו ספק ספקה. הדיבור שאמרת בהתחלה, מחזק את הכוונה, מחשבה. ומעלה אותה לדרגה של אמירה. זה לא מועיל אם לא קידשת בכלל. זאת אומרת, אם אמרת בהתחלה בכל האזכרות שבו, וכשהגעת להזכרה כתבת את זה בסך הדעת, זה לא יועיל. אבל אם רק חשבת לשם קדושת השם ולא אמרת, אז זה יצטרף. ואם רק חשבת ולא אמרת בהתחלה, כל זה הזכרות יהיה שבו, קשה בדיעבד. כשר בדיעבד. כן. אז אם חשבת רק במחשבה, ולא אמרת וכל הזכרות שבו אני כותב לשם קדושה שם בהתחלה, זה בדיעבד כשר. כן. ואם אמרת כל הזכרות ועשית רק במחשבה, אז זה כמו זה לכתחילה. גם לכתחילה מותר. אי אפשר להגיד לכתחילה מותר, זה מעלה אותו כאילו לכתחילה. כן, כן, זה לא לכתחילה, נכון, הוא שכח. לכתחילה היית צריך להגיד, אבל לא עשית, אז זה כאילו כן, לכתחילה. כן, כן, הבנתי, נכון. בסדר? אוקיי. יש פה הרב עוד הלכה, מה? שאם הוא אמר בהתחלה וכל הזכרות שבו לשם קדושת שם השם, ויש לו ספק אם הוא, כשהגיע לשם השם, אם אמר לשם קדושת שם השם, יש לו ספק. אז אומר ביראו שלמה שזה מותר. אוקיי? אז יש לנו דעה כזאת. אני מקווה שהבאתי אותה בהלכות אזכרות. נראה כשנגיע לשם. בכל מקרה, יש לכם פה קישור, רואים שאלות לפרק? כן, אז כן, כן. קישור לשאלון. אני מאוד ממליץ לעשות את השאלון בסוף הפרק הזה ובסוף כל פרק. זה יביא לכם תועלת רבה. כן, כן. לא רק לכם, אלא גם לבאים האחריכם. כי
כשאני רואה שיש שאלות שהרבה לא ענו עליהן נכון, אז אני מתקן את השיעור כדי שהטעות לא תקרה עוד פעם. אז השאלות אנחנו שולחים לך. מה? כשאני עושה שאלות, אני שולח לך שאלות. איזה שאלות? השאלות ששאלתי בסוף הפרק? כן, אז אתה לא שולח לי, זה נשלח לי אוטומטי. נשלח לך, בסדר? כן. אוקיי, תודה רבה, לילה טוב. טוב.